צ'ופר גדר! טו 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 צ'ופר גדר! בבלק אופס! צ'ימאמה! שיממה? שקט אלעד, אתה הורס לי את כל הסרטון. אתה יכול במקום לדבר לשים מוזיקה. אני יודע, אבל אין לי... I want to love you, someday I want to keep on קושקובץ. תחיו בתוך זה. אוי נאמרי. הוא רק אומר לצ'ופר את מי להרוג. אתם יודעים? זהו, הולך לצ'ופר. עכשיו זה תראה מלא אדומים. נתראה בפרק הבא של צ'ופר במשתמש רפי בלנקה.